Do you care that the world stops supporting Israel? Well, depends how you look at it. I would say that if we think about it from a financial way, then sure, it's not that good for Israel. But from another way, I would say that we as a country need to learn also to rely only on ourselves and not from other countries. So that's why it depends how you look at the question, as I see it. Yeah. Okay. Yeah, it's a wake-up call, I think. You can't always be depending on those around you. And it's a good tool, not necessarily a necessary thing. Why do you think the world has turned on Israel? There is a lot of ways to see that. I believe that first of all, I think that the main part is that people are unaware for the reality that is what is really happening in here. Of course, it's coming from a lot of anti-Semitism against Israel, but I believe that there are just people that really don't know the truth of what is really happening in here. For example, the war in Gaza, people think that it's just things that are happening, but not really something that is. They don't understand really what is happening. They think and hear from other people what is happening, and this is the reason for them to hate us, and they hate us before they even know and really understand what is happening. Yeah. I think social media is a big factor. I think we've definitely lost our war in social media. There's so much lies compared to facts and what really is true, and I think that that's what we're missing is to bring awareness. That's something that we actually do. We go across countries and share about the truth of what happened. Oh, I didn't know that. Fighting on the 7th of October and being honest about his family's from the Gaza Strip, how they survived, and just being kind of honest with facts of what happened. So it's social media. אכפת לך שהעולם לא תומכים בישראל? אם זה מפריע לך? זה מפריע לי, רק אני יכולה להבין. אוקיי. אז איך אפשר לשפר את המצב? לחשוב על שלום לא בצורה תיאורטית שלא אופק שאי אפשר להגיע אליו, אלא בצורה מעשית, מה נדרש כדי להגיע לפיוס. אוקיי. למה את חושבת שזה ככה, כאילו שהם נגד? אני חושבת שכרגע ישראל מבצעה דברים שהם לא לגיטימיים. האם זה מדאיג אותך, מדאיגה אותך, שהעולם הפסיקו לתמוך בישראל? לא. לא? לא. אז למה? למה זה לא מדאיג אותי? כי יש לי אמונה מאוד חזקה בקדוש ברוך הוא, שכל החיים זה היה ככה, מאז שבעצם עם ישראל נולד. כולם שונאים אותנו ואנחנו העם הנבחר. וברוך השם, איך יש השיר שאומר שבכל דור ודור קמו עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו? זאת האמונה שלי. אוקיי? למה את חושבת שהעולם לא תומכים בישראל? כי אני לא חושבת שהם רואים את הזווית הנכונה. אפילו התקשורת שלנו מראה את הזווית הלא נכונה למה שבאמת קורה פה. אז תני דוגמה של טעות שהם עושים. ערוץ 12? שמציגים אותנו כאילו אם מביאים לעזה סחורות ותומכים בהם ונותנים להם סיוע מהעם שלנו, אז ברור שגם אנשים מבחוץ, העולם מבחוץ יראה את זה. אבל אם אנחנו נאמין בעצמנו ונראה את האמת של מה שקורה בתוך העם שלנו, כולם יתמכו בנו. אכפת לך שהעולם לא תומכים בישראל? בעולם? מאוד מאוד אכפת לי. זה עצוב לי מאוד. בכל צורה אני תמיד מסתכל על זה למה כל העולם לא אוהב אותנו, בגלל המלחמה הזאת, ההסברה שלנו בעולם על הפנים. אני הייתי בתאילנד ואתה יודע שקרה לי איזו סיטואציה שבא אליי איזה בריטי ופשוט כאילו היה לה אופנוע ואמר fuck Israel, fuck all the Jewish. All the Jews? כן, במשפט כזה. הייתי כל כך בהלם, אמרתי מאיפה מגיעה השנאה הזאת? מאיפה אתה חושב שזה מגיע? הם חושבים שאנחנו עושים רצח עם מה שקרה בעזה. בגלל הרעב הם עשו באמת, בעזה הם עשו עבודה מטורפת מבחינת ההסברה שלהם. העולם רע, כאילו אנחנו, אתה יודע, עושים להם מצור, אין להם אוכל, אין להם כלום. באותה סיטואציה עם הבריטי הזה, אני תמיד נזכרתי בדרזדן, שהם הפציצו אותם 2 מיליון אנשים, והם כאילו עושים עלינו שאנחנו עושים רצח עם. אתה מבין? אבל למה אתה חושב שזה ככה, כאילו? למה אני חושב שזה ככה? למה דווקא ישראל? למה דווקא ישראל? בו זמנית, יש בסודאן רצח עם. גם אסד בסוריה הפציץ אותם בגז חרדל, וגם עכשיו באיראן 30,000 איש הם הרגו פשוט. על ישראל הם באים כי יותר קל לשנוא את הצד הקטן. אם היינו חזקים, גדולים ורוב בעולם, כמו
כמו מוסלמים, כמו נוצרים, אז היה פחות כאילו יכולת לעשות לנו את הסיטואציה הזאת. אכפת לך שהעולם לא תומכים בישראל? מה אתה חושב על זה? קודם כל זה אכפת לי, ואני לא חושב שזה בסדר. למה אתה חושב שזה ככה, שכולם נגד ישראל? זה לא משהו חדש, זה משהו שהוא קיים עשרות שנים. שהוא עם הזמן זה רק התפתח. אני חושב שזה יותר שנאה ליהודים יותר מאשר שנאה לישראל. וחוץ מזה, שמה שנראה לי, אולי כל אירופה התאסלמה, והם רוצים את השקט שלהם, ואז הם... התאסלמה במובן של אסלאם או של כל המהגרים ממדינות ערב שהתרכזו באירופה, והם יודעים שעכשיו אם איזה ראש ממשלה או של מדינה באירופה יצא לטובת ישראל, יודעים שיקומו מהומות וזה, והם מנסים למנוע את זה על ידי שנאה לעם היהודי. אם אכפת לך שהעולם לא תומכים בישראל? כן. אוקיי. למה את חושבת שזה ככה? כי צריך לשנוא מישהו, ואנחנו מטרה נורא קלה. אוקיי. למה את חושבת שזה ככה? למה אנחנו, כן, למה קל לשנוא אותנו? כי אנחנו שונים. כי אנחנו? שונים. אוקיי. מה אפשר לעשות נגד זה? זאת שאלה מאוד טובה. תעבור. מה אפשר לעשות בנוגע לזה? להראות צדדים אחרים שיש לנו. אני לא מאוד אופטימית, אני לא חושבת שיש הרבה מה לעשות כדי לשנות את הדעה שלהם. את חושבת שהמדינה תסבול? כאילו, שנגיד אירופה, אמריקה, הם לא ירצו לעשות ביזנס איתנו? כן, זה לא טוב לכלכלה שלנו. האם אנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהם ירצו אותנו? לא. אני חושבת שאפשר למצוא דרכים לפתח כלכלות. את מוכנה, מה שהם רוצים, תכלס, כן. זה שנעשה שלום עם הפלסטינים, לבנונים, בלה בלה בלה, עם כולם. אוקיי. את מוכנה לעשות את זה? אם זה שלום אמיתי, הלוואי, אבל אני לא חושבת שזה יהיה שלום אמיתי. למה את לא חושבת שזה... כי הם שונאים אותנו מאוד. הארגוני טרור, תלוי מי עושים שלום ואיך עושים אותו, אבל במצב שלנו היום אני מאוד סקפטית. אכפת לך שהעולם לא תומכים בישראל היום? מאוד. אוקיי, אבל למה את חושבת שזה ככה? כי אין לנו מספיק... איך אומרים את זה? הסברה. אין לנו מספיק הסברה. אבל מה היית מסבירה? מה הייתי מסבירה? הייתי מראה להם השקפה כאילו מה שאנחנו עוברים פה. אוקיי. לא מספיק מראים את זה. אני חושב שהם רואים את זה, אני חושב שלא אכפת להם, כי בצד השני, הפלסטינים נגיד, או האיראנים, סובלים יותר. כאילו, בגלל זה, לא, פשוט לא מראים כמה אנחנו סובלים. בסדר? כן, את יכולה לתת דוגמה, כאילו משהו שקרה לך, או באזור... לא, זה לא משהו שלי ספציפית, אני חושבת שהכאב של המדינה זה כל אחד חווה אותו, זה אנחנו שם. פשוט לא מדברים את מה שאנחנו חווים. Do you care that the world stop supporting Israel? I do, actually. Okay. Yeah. Why do you think that is? Why do I think that the world stopped supporting Israel? I think that it is very hard for people to know what's good and what's bad. I need to think about this question, actually. Okay. I need to think about this Take for a second. Yeah. Look at it. Why the world stop supporting Israel? Like, why do you think it is? What do you think the reasons are? See, this is why I use the microphone. Yeah. What do you think the reasons are? And how can it be helped? I mean, I think you can say is that it's really hard to know something from a first point of view versus third point of view. Yeah. And so with everything in the world being so crazy nowadays, there are different priorities, and being able to see something first person versus third person makes it much clearer what the day-to-day is like. Yeah, and I think that usually it's very hard for people to understand how the things in Israel are so complicated. Like, it's very hard for me to explain people from abroad what's going on in Israel, and to explain that, like, we're taking care of ourselves, we're defending ourselves, but
on the outside, people, I don't know, from Europe or I don't know, the States or anywhere else, thinking that we're just like, I don't know, bloodthirsty and just willing for war. But What do you think the truth is? the truth is I that think we're the truth is complicated. the truth, yeah, and The truth is what, sorry? Complicated. It's complicated. We're trying to defend ourselves. It's very hard to live here anyway. I lived here my whole life. I've seen war, I've seen suicide bombs, I've seen everything. I saw people going to war and not coming back. It's not like we're willing for it. And I think the Israeli society is really, life is very important for us. But sometimes you need to sacrifice some stuff, like, I guess. You need fighting to, wars. like fighting wars. It's not like we're willing to do that. I believe in peace, even though it's not like a really common word people usually use these days. But I'm willing for peace. I'm willing to this, yeah.